שכל אחד ואחת מהיושבות כאן צריכים לדעת שהולכים הביתה, קודם כל צריך להוריד לחץ. שמורידים לחץ, מה אני רוצה להגדיר? אני לומד את זה הרבה מהדבר, מה שאני רואה. הרב, אני בלחץ, הרב, אני בלחץ עליו. תסבירי לי מה הלחץ, גברת. מה הלחץ? היא לא יודעת להגדיר, אמרתי לה, אני אגדיר לך מה הלחץ. הלחץ הוא שאת מצפה ממנו ליותר מדי. נכון, נכון. אני רוצה להגיד לכם, תורידו לחץ. אל תצפי ממנו לכלום. אל תצפה, לא תתאכזב. אל תצפה ממנה לכלום. תצפה מעצמך, בואו נלמד אתכם סוד. תצפה מעצמך להיות טוב ולהידמות לבורא ולתת לה. תצפי מעצמך להיות טובה ולהידמות לבורא ולתת לבעל שלך, האמינו לי, ככה אנחנו נצליח. בואו לא נצפה מהשני לכלום, וגם הוא יעשה את כל הטעויות האפשריות, אני אוהבת אותו, הבעל שלי. שאלתי פעם אישה, תגיד, את אוהבת את הבעל שלך? בטח. בדרך כלל זאת תשובה של אישה, בטח. הגבר, אתה אוהב את אשתך? אני בן 18. ככה היה תשובות של אנשים בין 40-50 ככה. מה זה קשור לגיל 18, זה אשתך, דמבל. הרב, אני לא יודע להגיד את זה. הוא לא יודע אפילו להגיד את זה. אבל אני רוצה לומר לכם, שכשהאישה מצפה, או הבעל מצפה, אז זה נכון להחזבות. וכשאתה מבין שאתה צריך לתת, עכשיו את מצפה להרים וגבעות, וזה גורם לך לחץ. נו, מתי הוא יגיד לי? נו, מתי זה? נו, מתי הוא יביא לי? זה יערוש לך את כל החיים. אותו דבר הוא. מתי? אין מתי. בכל יום שיבוא, אחכה לו בכל יום שיבוא. אני לא מצפה לכלום, אני רגוע. אני שלב, אני חי באמונה, אני חיה באמונה, ואני מאמינה בבעל שלי.